Export WhatsApp Surveys. תוסף חדש שפיתחנו לשימוש בוואטסאפ ווב, תוסף מאפשר למי שמתקינים אותו על טלפון הכרום שלהם, להוריד סקרים שנעשו בוואטסאפ בפורמט CSV. פורמט מאפשר לכל חבר בקבוצה ולצרי הסקר לקבל תיעוד בקובץ נתונים של ההצבעות שנעשו על הסקר שהם יצרו. בקובץ שבדוגמה שלפנינו, אנחנו רואים את פירוט ההצבעות, וכמובן גם סיכום של כלל ההצבעות. לאחר שמתקיימים את התוסף ומרעיינים את הוואטסאפ ווב, אפשר לראות מתחת לכל סקר בוואטסאפ כפתור Export Vote, ובלחיצה עליו יורד אל המחשב קובץ CSV עם תוצאות הסקר. איך מתקינים את תוסף הכרום? ניגשים לחנות התוספים של הכרום, מחפשים את המילים Export WhatsApp Service, בוחרים את התוצאה ומתקינים את התוסף. לאחר התקנה התוסף מתווסף אל הדפדפן שלנו. כעת צריך לרענן את הכרטיסייה שבו מופיע WhatsApp Web, ובכל זמן שנרצה נוכל לקרוא את הכפתור האקספורט שיופיע ליד הסקר ולהוריד את הסקר. ככל שנראה שיש ביקוש לתוצאות הסקרים ולתצורות נוספות של תוצאות הסקר, נוסיף פיצ'רים נוספים לתוסף. בתוכנית יש שילוב של תצוגה גרפית לסקר, הסרה של הצבעות כפולות ועוד פיצ'רים מעניינים. מוזמנים להוריד לתוסף וליהנות ממנו ולמצוא לו שימושים מיוחדים שרק אתם יודעים מהם.